תמים פשוט אין מילים לתאר סיטואציות הזויות שאנחנו רואים ברחבי העולם בימים האלו. פעם אנחנו עוברים לגרמניה, למחנה הריכוז בוכנוולד, עשרות אלפי יהודים נרצחו שם, עוד עשרות אלפי קורבנות אחרים של מכונת ההשמדה הנאצית, והימים האחרונים מגיעים למקום הזה לא פחות מקבוצה של מפגינים פרו-פלסטינים במטרה ללבוש כפיות וחולצות עם כיתובים כאלו ואחרים ולערוך טקס זיכרון שקט בתחומי מחנה הריכוז לזכר הקורבנות בעזה, כך הם מגדירים את זה. הם מגיעים לשם עם אותו לבוש, תחילה מסרבים להכניס אותם מסיבות מוצדקות לחלוטין למחנה הריכוז, אלא שלאחר דין ודברים בהם גם מאיימים בתביעה משפטית נגד מחנה הריכוז, מכניסים אותם לשם והם עושים מה שהם רוצים פחות או יותר בתחומי מחנה הריכוז, כולל השוואות כמובן בין השואה למלחמה בעזה, הזכרה של הקורבנות בעזה שהם כל כך רצו לקיים ועוד ועוד. אנחנו כמובן פונים למחנה הריכוז בוכנוולד, מנסים להבין איך זה קרה ומי אישר את הדבר הזה. נכון לשעה זו עדיין לא קיבלנו תשובה רשמית, גם ביקשנו שיתנצלו, עדיין לא עשו את זה. וזה קורה, דבר המקומם הזה, ועוד יותר מקומם זה לשמוע את אחד המפגינים בעצמו מספר למה הם בחרו דווקא בבוכנוולד, מחנה הריכוז הזה, כדי לערוך את ההשוואות המחליות שלהם בין המלחמה בעזה לשואה. הנה קטע מדברים שאמר מיד אחרי הטקס שקיים שם בגרמניה. Wir sind hier, um zu gedenken. Wir sind hier, um auch ein Zeichen zu setzen bei dem Völkermord, der in Gaza passiert, an einem Ort, wo in Deutschland der größte Völkermord ist, einer der Orte ist, teilweise dieser größte Völkermord in Deutschland stattgefunden hat. Und dem